שלום, כאן בריקברד, והיום נעשה אונבוקסינג למוצר חדש בשם פיקסל הובי. בואו נתחיל. זה מוצר שממש נראה לי מגניב ואני מת לפתוח אותו, אז יאללה, בואו נתחיל. קודם כל כדאי לקלף את הסלוטייפ שארזנו בצורה יפה. נחתוך לכם את הקטע הזה שלא ייקח הרבה זמן. אוקיי, וחזרנו, בואו נתחיל. כמו שאתם רואים, המוצר הזה הוא בצורת קובייה, ותכף תראו למה. זה נקרא פיקסל הובי, תראו. כאן יש לכם כמה דוגמאות שאתם יכולים לראות לדברים שתוכלו ליצור. כאן אלה כל הצבעים שיש לכם. לבן, סגול, כחול, כן נראה ככה, כחול בהיר, כחול קצת יותר אדום, שני גוונים של ירוק. יש כאן סוג של בורדו נראה לי, חום, כתום, צהוב ושחור. וכמו שאתם רואים, יש לנו כאן 4 משטחים שעליהם אנחנו יכולים לשים את הקוביות. תכף תראו למה אני מתכוון. בואו נתחיל באונבוקסינג. אוקיי. יפה, סוף סוף הצלחנו לפתוח את זה, ועכשיו בואו נראה איך זה יצא. קודם כל יש לנו את המשטח של הקוביות הלבנות. כמו שאתם רואים כאן, בכל משטח אתם מקבלים 60 קוביות באותו צבע. במקרה הזה לבן. אחריו מגיע המשטח הסגול. אותו דבר כמו שאמרתי על המשטח הלבן. אחרי זה בא הכחול הטורקיז, נראה לי כזה. כחול בהיר כזה. אחרי זה כחול בהיר יותר. הנה. אחריו מגיע הכחול הכהה. ואז האדום. רגע, הנה, האדום. אחריו ירוק. ירוק כהה. ואז את הירוק הבהיר. ואז את הבורדו חום. רואים? כתום. כתום. צהוב. ואחרון, שחור. זהו, קופסה ריקה, ואתם מקבלים כמובן את הבסיסים. ואם אתם רוצים, כמובן יש לכם את הדוגמאות. דוגמאות. והם הדוגמאות שיש בהם תוכי, ציפור וציפור. כאן מראים את הדוגמאות שאתם יכולים לעשות. תוכי ועוד ציפורים. וכאן יש לכם את השם של זה, פיקסל XL, למרות שאני יודע שקוראים לזה פיקסל הובי. ובואו נעבור לדברים, להראות מה זה עושה. קודם כל, שכחתי להראות לכם, המשטחים האלה, יש להם כל מיני שפיצים כאלה, חודים, שעליהם שמים את הקוביות. והמשטח בגודל כזה, הוא מגיע בגודל של 12 קוביות על 12 קוביות. אוקיי, אז בואו נתחיל בלהראות מה המוצר הזה יכול לעשות. אוקיי, בואו נתחיל להראה לכם מה כל דבר יכול לעשות. זה בעצם הכל אותו דבר, אבל בואו נראה לכם איך זה עובד. אז אתם בעצם יכולים לשים את המשטחים, זה 4 משטחים, ובעצם בגלל זה אתם יכולים לשים אותם בכל מיני צורות שונות, וזה לא בדיוק משנה. מאחורה יש לכם אפשרות לחיבור, כמו שאתם רואים כאן, שאנחנו עדיין לא יודעים על זה כל כך הרבה, אבל כנראה אתם יכולים לקנות סוג של חבילה שמביאה לכם כאלה חיבורים. אז נחקור ונגלה. בואו נתחיל ונראה לכם איך כל דבר עובד. נראה לכם איך זה מתחבר,
ובאיזה קלות זה יוצא, ואחרי זה נבנה משהו ביחד. אוקיי, אז הנה חזרנו, וכמו שאתם רואים כאן יש את המשטחים, ובואו נעבור על הצבעים. יש לך שוב פעם, לבן, סגול, כחול בהיר יותר, כחול כאדום, ירוק כהה, ירוק בהיר, חום, כתום, צהוב ושחור. בואו נתחיל ונראה לכם דוגמה איך הקוביות האלה עובדות. נוציא קובייה אחת מהשחור ונשים אותה למשטח. כמו שאתם רואים, ממש קל להוציא את הקובייה הזאת. זה תפוס על כלי קטן, כמו שאתם יכולים לראות כאן. אני לא יודע אם אתם כל כך מצליחים לראות את זה, אבל יש כאן כלי קטן שתופס את הקוביות השחורות למשטח, ואז אתם מוציאים את זה ממש בקלות, ותראו את הגודל של הקובייה, שתראו כמה היא קטנה. עכשיו בואו נראה איך מחברים אותם. כמו שאתם רואים, למשטח הזה יש כל מיני חודים כאלה, וכל קובייה מכסה 4 חודים. תראו איך זה עובד. כמו שאתם רואים, כיסינו את החור האחרון, את ארבע חודים האחרון בפינה העליונה, וככה זה עובד. עכשיו נראה לכם דוגמאות של כל מיני בניות. ככה זה עובד. עכשיו בואו נעשה עוד, ונמשיך לחבר. אפשר גם לחבר קוביות, נגיד, בין משטחים, נגיד, תראו דוגמה. אתם רואים את הקובייה, אנחנו שמים אותה על הרווח שבין המשטחים. ואז תראו שזה מחזיק את שני המשטחים. אתם רואים? ואז הם לא נופלים. ואפשר להמשיך ולעשות ככה עד שיוצרים נגיד תמונה ענקית וגדולה. רק לעוד קצת ידע, המחיר של הדבר הזה הוא לא גבוה. 40 שקל החבילה הזאת, שמקבלים בה בעצם 4 משטחים קטנים ו12 צבעים שונים. עכשיו, יש עוד כל מיני חבילות, זו החבילה שפתחנו כרגע, אבל יש עוד כל מיני, יש חבילה של משטח אחד ו3 צבעים שונים, וזה עולה 12.5 שקל בחנות שבאזורנו. ויש עוד כל מיני חבילות. אוקיי, תראו איך זה מחובר. אתם רואים? כל הריבועים עומדים על בדיוק קו האמצע, על הקו שמחבר בין שני משטחים. אוקיי, בואו תראו, אפשר גם לשים אחד באמצע בין כל 4, שיחבר את כולם. למרות שאני לא ממליץ כי זה לא כל כך חזק, אבל זה גם יכול להיות מגניב. אם אתם יוצרים תמונה על כל הפס, כמובן זה יהיה הרבה יותר חזק, אז זה לא משנה כל כך. טוב, בואו נראה דוגמאות לכל מיני ציורים שאנשים וגם אנחנו עשינו עם זה. דרך אגב, בואו תראו מה יצא לנו אחרי שפירקנו את כל הקוביות ומה שנשאר. משטחים, כמובן. כל הקוביות, לא היה לנו מספיק מקום, אז שמנו שניים מהצבעים בחבילות של חטיף. והנה כל הצבעים. כאן יש לנו את הדפים הריקים שבהם היו את הקוביות, אבל עכשיו כבר אין. ועכשיו נראה לכם את הדוגמאות. אוקיי, אז הנה הדוגמה הראשונה, זה משהו שאני המצאתי. זה בעצם הסמל לינק ויאנג, עשוי מ3 צבעים, ירוק כהה, שחור ולבן. אנחנו משתמשים כאן בכל הלבן ובכל השחור, לא נשאר אפילו אחד. ובמשהו כמו 24 ירוקים. תסתכלו, זה נחמד. ונעבור לדוגמה הבאה. הנה עוד דוגמה של דג שמצאנו באינטרנט. תראו, כמו שאתם רואים, הוא יכול, כאילו, יש לו בועות כאלה. לא לנו מספיק צבע כדי לעשות את כל הכחול, אז אתם רואים שחלק מהכחול נמצא בכחול בהיר, אבל סך הכל זה נראה משהו מאוד מאוד יפה. בואו נראה לכם את הדגם הבא. זה עוד דגם מומצא שלנו, שבעצם זה כל מיני צבעים שמחוברים ביחד לצורות יפות מאוד, שזה נראה ממש מגניב. זה לדעתי ממש יפה. ולדוגמה האחרונה, זוהי אחת הדוגמאות מהציורים שקיבלנו. הנה, אתם רואים הדוגמה האמצעית. תסתכלו טוב, אתם רואים את זאת, הדוגמה האמצעית. זה. עכשיו, נראה מגניב, אני אהבתי את הדוגמה הזאת. טוב, אז יאללה, בואו נעבור לסיכום קצר ונסיים.
אוקיי, אז אנחנו כאן מסיימים את הסרטון, ותודה רבה לכולכם שצפיתם בנו, תודה רבה לפיקסלובי שנתנו לנו את המוצר היפה הזה והכיפי הזה, שאנחנו יכולים לשחק עליו שעות ועדיין לא להשתעמם. פיקסלובי, קרדיט לכם. יש לנו כאן את הדוגמאות, כמו שאתם יודעים, כל הדברים, את הצבע שחור, לבן, כל הצבעים שיש לנו כאן, בשטחים, שזה היה מאוד כיף להשתמש בהם, וכל הצבעים שהשתמשנו בהם. טוב, אז בואו נגיד שלום, ואני אתן קרדיט גם לערוץ אוריגמי פולדר גייז, שגם בו נעלה את הסרטון הזה, ותצפו לשמוע מאיתנו בזמן הקרוב שוב פעם בשני הערוצים. אז תנו סובסקרייב, תנו לייק, ונתראה בפעם הבאה.